שלום לכולם, פרשת השבוע היא פרשת עקב ונדבר על נושא מאוד חשוב שנמצא בפרשה. את השיעור הזה נקדיש לעילוי נשמתם של אהרון בן ישראל, מנחם וקהילה בת אורי יוסף, זיכרונם לברכה, תהיה נשמתם צורה בצרור החיים. דברי התורה שנאמר, שיעורים זכות לעילוי נשמה. והנושא שנדבר עליו הוא נושא מהותי מאוד, הוא קשור למה שקורה בימינו, חשוב להבנה של כל יהודי בעניין מהותה של ארץ ישראל. אז אני אקרא קטע מתוך הפרשה, ב לא ממש בהתחלה, קצת אחרי ההתחלה של הפרשה, פרשת דברים, פרשת עקב בספר דברים, פרק ט', הפסוקים הראשונים של הפרק. שמע ישראל, אתה עובר היום את הירדן לבוא לרשת גויים, גויים גדולים ועצומים ממכה. ערים גדולות ובצורות בשמיים, עם גדול ורם בני ענקים, אשר אתה ידעת ואתה שמעת מי יתייצב לפני בני ענק. אני אקרא גם את הפסוק הבא. וידעת היום כי השם אלוהיך הוא העובר לפניך, אש אוכלה הוא. הוא ישמידם והוא יכניעם לפניך, והורשתם mm -hmm. והעבדתם מהר כאשר דיבר השם לך. Mm -hmm. uh, רקע חשוב להבנת כל הדבר הזה, הנושא הספציפי הזה בפרשה הזאת, הוא רקע כללי לכל ספר דברים. ספר דברים... נאמר, הזכרנו את זה, על ידי משה רבנו בשלושים ושבעה הימים האחרונים לחייו, החל מראש חודש שבט עד ז' באדר. והנקודה שחשוב להדגיש זה, משה, הקדוש ברוך הוא, שלח אותו להוציא את בני ישראל ממצרים. אלמה לחטא המרגלים, משה היה גם המוציא וגם המביא. גם המוציא אותם ממצרים וגם המביא אותם אל ארץ ישראל, אל ארץ כנען. בגלל חטא המרגלים, הם התעכבו במדבר ארבעים שנה, ומשה רבנו מזכיר את זה בפרשיות שעברו, גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. אלמלך את המרגלים, הם היו נכנסים בשנה שלאחר מכן, היו כמעט שנה למרגלות הר סיני, ומיד היו נכנסים לארץ. ואז משה רבנו יכל להיכנס איתם. אבל בגלל חטא המרגלים הוא לא נכנס, והוא עכשיו... אחרי הפרשה הקודמת, פרשת ויתחנן, שבו הוא שוב מנסה לבקש לבטל את רוע הגזירה, שייתן לו הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא נכנס, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. זה קראנו בתחילתה של הפרשה שעברה, פרשת ויתחנן. אחרי שמשה מבין שהוא לא ייכנס לארץ, עדיין הוא מרגיש שיש לו אחריות עצומה לדאוג שהעם שייכנס לארץ, אכן יכבוש את הארץ ויישאר בארץ, יירש את הארץ. ולכן לאורך כל ספר דברים הוא מאוד מאוד מזהיר אותנו, שנשמור את כל הדברים שיאפשרו לנו להישאר בארץ. אז הפרשה הזאת גם כן מתחילה, והיה עקב תשמעון כל הדברים האלה וכולי, ושמר השם אלוקיך את הברית ואת החסד, זה בתחילת הפרשה. ועכשיו הוא עומד בפני עם ישראל והוא אומר להם, נראה שוב את הפסוקים, שמע ישראל. אתה עובר היום את הירדן, היום הכוונה היא בקרוב, בתקופה הזאת, אחרי שמשה רבנו ייפטר, בזין, בט"ו, ט"ו באדר, הם חוצים את הירדן, ט"ו בניסן, סליחה, הם חוצים את הירדן ונכנסים לארץ ישראל. אז הוא אומר להם, אתם הולכים להיכנס אל הארץ, ועמי הארץ, שבעת עמי מכנען, הם מאוד חזקים. שהרי המרגלים באו וסיפרו כמה הערים הם ערים בצורות, וכמה אנשי מידות וענקים הם ראו שמה, ואומר להם משה, אכן זה כך. הגויים האלה הם גדולים, גויים גדולים ועצומים, זאת ההגדרה של שבעת עמי מכנען, גדולים ועצומים ממכה. כלומר, מבחינה פיזית, הם יותר חזקים ממך. אבל אל לך לחשוש, הוא אומר לעם ישראל. וידעת היום כי השם אלוהיך הוא העובר לפניך, אש אוכלה, הוא ישמידם והוא יכניעם לפניך. זאת אומרת, בכוחך שלך אין לך יכולת לכבוש עכשיו את עממי כנען ולרשת את ארצן. הוא, הקדוש ברוך הוא, עובר לפניך. והוא ישמידם והוא יכניעם לפניך. מה עליך לעשות רק, וזה אחד מהדברים שהוא חוזר עליהם הרבה פעמים בספר דברים, והורשתם והעבדתם. לא תחיה כל נשמה, ותהרוס את כל התרבות שלהם, את כל העבודה זרה שלהם. אפשר יש להם עבודה זרה תחת כל עץ רענן ועל כל גבעה, ולכן אתה מצווה להרוס את כל העבודה זרה הזאת, מכיוון שאם לא, אם תשאיר מהם ותשאיר את התרבות שלהם, יש חשש שאתה, אתה, עם ישראל כעם, כפר, כפרטים, כ, כ, כחלק מהעם, או העם כולו, ינהה אחרי אותה עבודה זרה, ואז הקדוש ברוך הוא יכעס, כמו שכתוב, שלגבי עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא גואל קנה, והוא ישמיד אותך. הוא אומר את זה כמה פעמים, אנחנו נראה את זה גם פה, עוד מעט שוב, אבל הוא אומר את זה. אם לא תשמיד אותם, אז והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. משה, אם כן, אומר את הדברים כאזהרה לכלל ישראל. שוב, מתוך ה... הנאמנות שלו, האחריות שהוא רואה לעצמו, לדאוג שגם אם הוא לא נכנס לארץ, אז שהעם שכן נכנס לארץ, יהיה בארץ בתנאים שיאפשרו את המשך קיומו בארץ. עכשיו, מאוד מאוד חשוב, וזאת הנקודה שנוגעת לתפיסה של השקפה נכונה מבחינתנו. אני אולי, לפני שנראה את הפסוקים הבאים, פסוקים הבאים, אני רק אומר את הדבר הבא. יש לנו הרגשה, שנראית לי כאורה, בטח מה, מישהו יכול בכלל לערער על זה? יש לנו הרגשה שארץ ישראל שייכת לנו. זו הרגשה של כמעט כל ישראלי וכמעט כל יהודי בעולם, בוודאי כל ישראלי, שארץ ישראל שייכת לנו. אבל כשאתה שואל את האנשים, תגיד, למה זה שייך לנו? אז רוב האנשים יגידו, כי, כי, כי היינו פה. ולמה, איך היינו פה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הארץ הזאת, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ הזאת. נכון? זאת, זה בעצם... הצידוק להרגשה שלנו שהארץ שייכת לנו. אני לא מערער על עצם ההרגשה, אני רק רוצה להוסיף כמה דברים. ראשית, אומות העולם לא חושבות ככה. בטח לא המוסלמים, אבל לא רק הם. הן לא חושבות שהארץ מגיעה לנו. לנו הכוונה היא לנו, ליהודים. המוסלמים בכלל טוענים שזה שלהם. הם כופרים בזה שבכלל אי פעם היינו פה, בארץ ישראל. ואם היינו, אם היה העם היהודי בארץ ישראל, הישראלים שמגיעים היום הם לא, לטענתם, אני מדבר על הטענה שלהם, הם לא ההמשך של היהודים ההם. וחוץ מזה, אז מה? אז הם היו והם עזבו. ולפני 1,400 שנה... המקום היה שומם, ובאו המוסלמים ובנו את המסגדים, ובמאה השנים האחרונות, כשיהודים התחילו לעשות את העליות הראשונות לארץ, הם בעצם באו והתיישבו על אדמה ששייכת להם, ואחרי זה שהכריזו על הקמת המדינה, אז המדינה הזאת יושבת על אדמה ששייכת להם. זה, זה הטענה שלהם. עכשיו, אומות העולם, באופן עקרוני, מסכימות איתם ולו חלקית. מכיוון שלנצרות, בנצרות עצמה, אז הנצרות הדתית, כלומר הגויים הנוצרים, האבנגליסטים, בגלל התנ״ך יודעים שזה שייך לנו. אבל רוב העמים הנוצרים, הפחות דתיים או הלא דתיים, מסכימים שיש אולי מקום למדינה יהודית בארץ ישראל, אבל לא על פני כל שטח. הארץ, אלא יש בהחלט זכויות לכאלה שאינם יהודים, כלומר למוסלמים, למה שנקרא פלסטינאים, למדינה בתחום, בתוך המקום הזה שנקרא ארץ ישראל. ואלה בעצם העובדות. עכשיו, לנו יש הרגשה שזה שייך לנו. ההרגשה הזאת נמצאת, אנחנו נמצאים בגלל ההרגשה הזאת בעימות עם כל העולם. עם כל העולם. תראו מה שקורה עכשיו, גם עם ידידותינו כביכול אילו, כאילו יש לנו ידידות כאלה בעולם, אבל גם הם, גם ידידתנו הגדולה, המעצמה הגדולה בעולם, ארה״ב, תפיסת ה... התפיסה המדינית-פוליטית שלה, ואגב, זה לא כל כך משנה אם יש ממשל רפובליקני או, דמוקר... או דמוקרטי, מכיוון שאת ה... אוריינטציה קובע ה-State Department וה-State Department ברמה הפקידותית נשאר מבחינת התפיסה בכל ממשל וגם אם יהיה ממשל מאוד רפובליקני הם לא בקלות יגידו אין מקום למדינה פלסטינאית ולכן אנחנו צריכים להבין יש לנו עימות פיזי מלחמתי יש לנו מלחמה עם, עם מדינות ערב, עם האסלאם הפונדמנטליסטי לפחות, מלחמה פיזית, אבל יש לנו גם מלחמה מחשבתית או עימות עם רוב העולם, אם לא כל העולם. מה ההשקפה הנכונה לגבי, היהודית, הנכונה לגבי אנחנו וארץ ישראל? בסדר? אז בפרשה שלנו יש התייחסות לזה, ואני רוצה דרך ההתייחסות בפרשה להראות את המכלול היותר גדול, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב. משה רבנו כאן, אחרי שהוא אומר להם פה, בפסוקים שקראנו עכשיו, עוד פעם, ש אני לא אקרא את הכל שוב, שמע ישראל אתה עובר היום את הירדן לרשת גויים גדולים ועצומים ממך. אומר לנו משה, וידעת היום כי השם אלוהיך הוא העובר לפניך, הוא ישמידם והוא יכניעם, והורשתם ועבדתם. תראו עכשיו את הפסוקים הבאים. פסוק ד', באותו פרק, פרק ט', קראנו את שלושת הפסוקים הראשונים, פסוק הבא, פסוק ד'. אל תאמר בלבבך, זה פנייה לעם ישראל, אל תאמר בלבבך, בהדוף השם אלוקיך אותה מפניך לאמור. אל תאמר, את מה? את הדבר הבא, בצדקתי הביאני השם לרשת את הארץ הזאת. מכיוון שאני צדיק, מכיוון שיש לי זכויות, מכיוון שאני צודק, אל תאמר את זה. והוא בהמשך יפרט את זה מאוד. הוא אומר, בפסוקים הבאים, אל תאמר בלבבך בצדקתי, כלומר זה צודק שאני בא לרשת את הארץ הזאת. לא בגלל זה. וברשעת הגויים על האלה, השם, הלוכח, השם הורישה מפניך. הקדוש ברוך הוא לא הולך לכלותם, להשמיד אותם מלפניך בגלל צדקתך, אלא בגלל רשעתם. נצטרך להבין את זה. מה, מה פירוש ברשעת הגויים האלה השם הואשם מפניך? אבל אחרי שמשה אומר פה בדיוק בפירוש בפסוק ד' מה לא, לא, מה לא להגיד, אל תאמר שזה בצדקתך, הוא מסביר בשתי הפסוקים הבאים למה הוא מתכוון. תראו, לא בצדקתך. וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם. כי ברשעת הגויים האלה, השם אלוהיך מורישם מפניך, ולמה נקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. אז קודם כל, אין לך מקום לטענה שזה בצדקתך. זה לא בצדקתך. אתה לא נכנס עכשיו, כובש את עמי כנען, משמיד אותם ויורש את ארצם, כי אתה צדיק או אתה צודק, אלא בגלל רשעתם. ועוד דבר, בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח את זה לאבותיך, לאברהם, יצחק ויעקב. ולמה נקים את הדבר אשר נשבע, אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב לתת לבני ישראל את הארץ. אבל, השבועה הייתה לפני שהיה עם ישראל, כשעוד היה רק אברהם ויצחק ויעקב. מה אומר להם משה? אתם למעשה, אילמלא השבועה הזאת, שהקדוש ברוך הוא נשבע לאבותיכם, לא ראויים להיכנס לארץ. רק בגלל השבועה ובגלל רשעתם של הגויים. אבל הוא מפרט את זה יותר בפסוק הבא. בואו נראה את שני הפסוקים האלה ברצף. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם, כי ברשעת הגויים האלה השם אלוהיך מורישה מפניך, ולמה נקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. וידעת, עכשיו הוא חוזר על זה, כי לא בצדקתך השם אלוהיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה, כי עם כשעורף אתה. כלומר, מבחינתכם אתם לא ראויים לזה. אתם עם כשעורף, והוא נותן שם מוסר בהמשך, על מה הוא עבר איתם במשך ארבעים שנה במדבר. בהמשך הוא אומר, ממרים הייתם עם השם מיום דעתי אתכם. הוא מזכיר שם את חטא העגל, ואת חטא המרגלים, ואת קברות התאווה, ואת כל ההמראה שממרים את פי השם. ולכן, אתם בעצמכם, אין לכם מקום לטענה שזה בצדקתך, כי אתה לא צדיק, ואתה גם לא צודק. אילמה להשבועה שהוא נשבע לאבות, לא היינו... משה רבנו מתדבר על הדור שלו. אתה לא ראוי להיכנס לארץ. ונבין, הוא אומר את זה בסוף ה-40 שנה, אחרי שכבר כל הדור שחטאו בחטא המרגלים, מתו. והוא אומר את זה לדור שעכשיו הולך להיכנס לארץ, כי אחרי חטא המרגלים, היו עוד חטאים. היה בעל פאור והיו היו ניס, עשרה ניסיונות לנישוא אבותינו את הקדוש ברוך הוא במדבר. ולכן הוא אומר, מצד עצמך אתה עם קשה עורף, ולא ראוי לכניסה הזאת לארץ ישראל. לא ראוי לרשת את הארץ. בגלל חטאיהם של הגויים, אני מוריש אותם מפניך, וזה נסביר עוד מעט, ואתה כן תקבל את הארץ, לא כי אתה זכאי, אלא כי אתה צאצא של אברהם, יצחק ויעקב, ואני נשבעתי להם. מה הוא אומר כאן? כמו שאמרתי, כבר פה, ובהמשך נראה את זה בצורה הרבה יותר מפורטת, מעמיקה ומדויקת, הוא בעצם מערער על ההרגשה הזאת שארץ ישראל שייכת לנו. היא לא שייכת לנו. רק בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח את זה לאברהם, ויצחק ויעקב, ואלמלא השבועה הזאת, אנחנו מצד עצמנו לא היינו רואים לזה. הוא חוזר על זה כמה פעמים. לא בצדקתך, עם כשעורף אתה. לפני שניגע יותר בעניין של מה בעצם המקום שלנו לטענה שארץ ישראל זה שלנו או זה מקומנו. אני רוצה רגע להתייחס וזה חשוב להבין את זה גם כי, כי, כי זה יסביר גם את הדבר הבא. מה זה נקרא שברשעת הגויים האלה? כי ברשעת הגויים האלה השם אלוקיך מורישה מפניך. אז בואו נחזור. בתנ״ך, בתורה, עכשיו אנחנו בספר דברים, בואו נחזור לספר בראשית, לפרק ט״ו, למקום שבו הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו בברית בין הבתרים, ומבטיח לו שהוא הולך לתת לו את הארץ. בואו נראה את ברית בין הבתרים. ספר בראשית, פרק ט״ו, פסוק י״ג. ויאמר לאברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. בסדר, אז זה... הוא מגלה לו שעם ישראל לא ייווצר בארץ כנען, אלא ייווצר בארץ לא להם, ואנחנו יודעים יותר מאוחר שזה מצרים, והמצרים אה, ישלמו על זה, גם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. שימו לב להמשך. ואתה, הקב"ה אומר לאברהם, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה כאן, בארץ כנען, בארץ ישראל, כמו שאנחנו יודעים שאברהם ויצחק אה, נקברו במערת המכפלה, וגם יעקב שירד עם יורדי מצרים הראשונים, אה, מת במצרים, אבל עלול לקבור אותו בחזרה בארץ ישראל. אבל כאן אנחנו מדברים על אברהם אבינו, כן? ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, ושימו לב לפסוק, לה, להמשך. ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. מה זה הקטע האחרון? כי לא שלם עוון האמוריה דנה. הוא אומר לו, הדור הרביעי של יורדי מצרים יחזור חזרה לארץ, לארץ הזאת. למה? כי לא שלם עוון האמוריה דנה. כלומר, למה... למה הייתה גלות מצרים זה סיפור שלם בפני עצמו? אבל הוא אומר, זה יתוזמן עם עניין עוון האמורי. נראה את רש"י על הפסוק הזה. ודור רביעי ישובו הנה כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. כי לא שלם עוון האמורי להיות משתלח מארצו עד אותו זמן. שאין הקדוש ברוך הוא נפרע מאומה עד שתתמלא שאתה. והם עוד לא מילאו את שאתם. כלומר, הם חוטאים עמי כנען. הם חוטאים, יש להם עוונות, אבל העוון שלהם עוד לא הגיע לקו האדום שיצדיק את השמדתם וסילוקם. בניך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, יהיו במצרים למשך ארבעה דורות, ועד אז, במקביל, האמורים ימשיכו בדרכם של החטא, של האופן המקולקל שבו הם מנהלים את חייהם, ואז תתמלא שאתם, וכשתתמלא שאתם אני אשמיד אותם, על ידי זה שאני אגרום לעם ישראל להיכנס לארץ ולהילחם בהם ולהשמיד אותם. נראה שוב את המדרש שרש"י מביא כאן, כי לא שלם עוון האמורי להיות משתלח מארצו עד אותו זמן. שאין הקדוש ברוך הוא נפרע מאומה עד שתתמלא סעתה. אז עוד לא הושלם, זה עוד לא התמלא, עוד לא התמלא הסעה, זאת אומרת, זה נקרא לא שלם. שנאמר, בשעשאה בשלחה תריבנה. בשעשאה, אז המדרש דורש את המילה, זה פסוק בישעיהו, בשעשאה שהסעה מתמלאה, ואז הקדוש ברוך הוא רב איתם, כלומר, דן אותם, נפרע מהם, הרב את ריבנו ועדן את דיננו, ומשלח אותם. אז זה, זה, זה מתאים מאוד עם מה שראינו אה, עכשיו, בפרשה שלנו בספר אה, דברים, פרשת עקב. ברשעת הגויים האלה, השם אלוקיך משלחה מפניך, מסלקה מפניך. בואו נסביר רגע, ודרך זה ניכנס לדבר מאוד עמוק, שניגע בעוד מעט. שבעת עממי כנען, שגרו בארץ ישראל בתקופת האבות, יותר מאוחר, בפרשת קדושים בספר ויקרא, אחרי מות, פרשת אחרי מות וקדושים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כמעשה ארץ קנען, <כמעשה>, כמעשה ארץ מצרים אשר יצאתם משם לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו ובחוקותיהם לא תלכו. שתי האומות המקולקלות ביותר בעולם מבחינה רוחנית הם המצרים, ו... כנען. אגב, הם קרובי משפחה, מצרים וכנען היו שניים מבניו של חם, וחם הוא מקולל. ארור אה, כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. אה, לחם היו ארבעה ילדים, ובני חם כוש ומצרים ופוטו וכנען. והאומות האלה היו אומות מאוד מקולקלות מבחינה מוסרית. עכשיו, מצרים לא נמצאת בארץ ישראל, אז היא נמצאת במקומה. אבל... כנען, שבעת עממי כנען שיצאו מכנען, יושבים בארץ הקודש. ובארץ הקודש, כשמעשים מקולקלים, אז אין אפשרות להתקיים. עכשיו אני רק רוצה להזכיר שכבר בדורו של אברהם אבינו, מכלל עמי כנען, היו סדום ועמורה, אדמה וצבועים. וצוהר, חמשת... ערי סדום. וכתוב עליהם שבחיי אברהם ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. מאוד זאת אומרת מעבר. מאוד. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם שהוא הולך להשמיד את סדום. מכיוון שהם רעים וחטאים, הם עשו מעשים רעים מאוד. מעשה סדום, לא רק, לא רק מה שקוראים היום מעשה סדום, בכלל התפיסה של סדום הייתה, הם היו רעים וחטאים. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, בדורו של אברהם, שהם הקדישו את השאה. הכצעקתה אעשה כלה. כלה. זאת אומרת, שמכלל שבעת עממי כנען, שכולם לא היו... צדיקים ואנשים טובים, כל השבעה במקנן, אבל הערים האלה, סדום ועמורה, אדמה צבועים וצוהר, היו המובילים של הרוע. הם היו הפרוגרס של הימים ההם. פרוגרס זאת אומרת התקדמות, הם מתקדמים, אבל לאן? לסטראחר, לשטן, לרוע, לרשע. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני הולך להשמיד אותם. אברהם אומר, אבל אולי בכל זאת יש כמה צדיקים שבגללם לא תשמיד אותם, לא נמצאו עשרה צדיקים בסדום, ולכן סדום אמורה ואמורה אדמה וצבועים הושמדו. בעצם מה שכתוב כאן, בברית בין הבתרים, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני הבטחתי לך את הארץ הזאת, בינתיים יושבים פה עמי כנען, הם רשעים. אבל הם עוד לא הקדישו את הסאה כשם שסדום הקדישה את הסאה. ולכן סדום שהקדישה את הסאה, אני הולך להשמיד אותם עכשיו. עמי כנען, ניתן להם עוד קצת זמן, אבל אם הם ימשיכו בכיוון שבו הם הולכים, אז הם יקדישו את הסאה בעוד ארבעה דורות, ואז אני אשמיד אותם. זה הכוונה במה שמשה רבנו אומר כאן, לא בצדקדך השם אלוקיך משלחה מפניך משמידה מפניך, כי ברשעת הגויים האלה הם הרשיעו, ועכשיו, בדורו של משה, כלומר, בזמן הכניסה לארץ, עכשיו הם עברו את הקו האדום, עכשיו כבר שלם עוון האמורי, ואז הם ראויים להשמדה. וכמובן, לא רק להשמדה, לסילוק מן הארץ. כי הארץ היא ארץ הקודש, והיא לא יכולה לסבול מי שלא חי עליה נכון מבחינה מוסרית. אגב, בפרשת קדושים, הקדוש ברוך הוא מזהיר, בפרשת אחרי מות וקדושים, הוא אומר לנו, אל תעשו כמעשה ארץ כנען, כי אם תעשו כמעשה ארץ כנען, אז הארץ תקיא אתכם. אני לא אשמיד אתכם, אבל הארץ תקיא אתכם. כשם שהכה, הקיאה את שבעת המימי כנען ואת אנשי סדום. אלה הכללים שעליהם משה רבנו מאוד חרד שחלילה לא ניפול למצב הזה ואז לא נהיה ראויים להיות בארץ ישראל. זה, זה הרקע של מה שהוא אומר כאן. אני רוצה להעמיק בדבר הזה קצת יותר ולנסות להבין מה משה רבנו אומר? בפר... זה הפרשה הזאת, זה הפרשה. אתה עובר היום את הירדן, הקדוש ברוך הוא הולך להשמיד אותם, דע לך שזה לא בצדקתך אלא ברישת הגויים. בואו נראה את המשך הפסוקים. המשך הדברים פה, בפרשה שלנו, פרשת עקב. הישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. כי הקדוש ברוך הוא ישמיד את עמי כנען ברשעתם, ואני חושש, אתם אמנם קיבלתם את התורה, אבל במשך ארבעים השנה שהייתי איתכם, אומר משה לעם, ממרים הייתם עם השם. לכן אני מזהיר אתכם, כשתיכנסו לארץ, תיזהרו שלא לשכוח. בואו נראה את הקטע הזה עד תומו. אישה אומר לך פן תשכח את השם אלוקיך, מה זאת אומרת לשכוח את השם? לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכים יצפך היום. זאת אומרת, התורה, תיזהר לא לשכוח. למה שאולי תשכח? הוא מסביר. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, וצונ, ובקרך וצונחה ירבאיון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה. ואז מה יכול לקרות? מתוך זה שאתה תרגיש מבוסס מבחינה כלכלית, יש לך רילה סטייט. בתים, יש פרנסה, יכול לקרוא הדבר הבא, ורם לבבך, ושכחת את השם אלוקיך, המוציאה לך מארץ מצרים מבית עבדים. הוא מזהיר לפני זה, אישה אומר פן תשכח, ועכשיו הוא מסביר מה יכול לגרום את השכחה, גאווה, רם לבבך. רם זה לשים את, ה את הלב, כלומר את האגו, במקום רם ונישא. ורם לבבך, אחרי שיהיה לך הכל טוב ואתה מבוסס מבחינה החומרית, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. המוציאך, ומה זה נקרא לשכוח את השם? לבלתי שמור מצוותיו, משפ... מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר ציבח. זאת אומרת, זה נקרא שכחת השם. ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, המוציאך מארץ משרים מבית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש שרה והקרב, וצמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמיש. המאכילך מן במדבר אשר לא ידון אבותיך. כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממצרים בעשר מכות מצרים. מצרים הייתה המעצמה הגדולה בעולם, מעולם לא ברח עבד ממצרים, והקדוש ברוך הוא היכה אותם בעשרת המכות. השמיד את הצבא שלהם בקריעת ים סוף. לאחר מכן הוא קיים אותך בתנאי מדבר, שיש בו נחשים, שרפים ועקרבים. והוא מוציא לך מים מצור, מצור החלמיש, ונותן לך מנה, לך מן במדבר אשר לא ידון אבותיך. למה, למה הוא עשה את זה? למען ענותך ולמען נסותך, להטיבך באחריתך. מה זה למען ענותך? זה נשמע קצת, מה הקדוש ברוך הוא רצה לענות אותנו? צריך להבין את זה בהקשר הנכון של זה. בעצם מה שכתוב פה זה שהוא עשה לך טירונות. נכון? כשבוגרי תיכון... מתגייסים לצבא, הם הולכים ישר לטירונות, וטירונות זה מערכת מאוד קשה, כי אתה לוקח עכשיו את כל הילדים המפוענקים האלה, ואתה אומר, בואו תלמדו להיות חיילים. להיות חיילים, זאת אומרת, לעשות אימונים מאוד קשים ומפרכים. זה נקרא למען ענותך, ולמען עשותך לטיבך באחר, באחריתך, כדי שתהיה חייל טוב. אז כאן לא מדובר על חיילים, אני נותן סתם את הדוגמה, מטירונות בצבא, אבל... הוא לוקח את עם ישראל, עם שלם, והוא מאמן אותו להבין שלא החומר הוא זה שנותן את אפשרות הקיום, לא רווחת החומר היא זו שנותנת את אפשרות הקיום ואת הביטחון. כי הוא מוציא אותנו למקום שאין בו אפשרות קיום, למדבר, מחש שרה והקרב, צמאון אשר אין מים. ואיך הוא מקיים אותנו? בזה שהוא מוריד לנו כל יום את המן. ולכן כל יום לא היה למחר. מי שהשאיר מן המן זה יתקלקל. אז זה היה אימון של אמונה. שתאמין שהשם הוא זה שמספק לך את כל מה שאתה צריך. 40 שנה של טירונות כאלה במדבר. אבל עכשיו אומר משה, ייגמר אמר, אתם נכנסים לארץ, נכון? ואז תתחילו לעבוד את האדמה. ויהיה לכם מפרי האדמה לכאורה, כמו, כמו כל אומות העולם, כדי להתקיים. הם צריכים חקלאים טובים ו, וחרוצים, ואדמה שמניבה פירות, ואז הם יכולים uh, להתקיים. אומר משה, אני חושש שמה שיכול לקרות, זה שאחרי שבאמת תיכנסו אל הארץ הטובה הזאת, ותתבססו מבחינה כלכלית, תשכחו את הטירונות של 40 שנה במדבר. כי תכליתה של הטירונות הזאת הייתה להיטיבך ואחריתך, שתמשיך להבין שהקדוש ברוך הוא הוא זה שנותן את אפשרות הקיום. ולכן הוא ממשיך, שימו לב להמשך. ואמרת בלבבך, כוחי ורוצם ידי עשה לי את החיל הזה. לא אלוקים. אלוקים במדבר, הוריד לנו מן, נכון? זה היה ניסי, בלתי טבעי, ברור לגמרי שזה השגחה. אבל עכשיו אנחנו בארץ ישראל, ואנחנו עובדים את האדמה, והיא מניבה פירות, ויש לנו רווחה כלכלית, למה יכול להיות מצב שתשכח את השם אלוקיך, ובמקום זה תייחס את כל היכולות האלה לכישרונות שלך, לכוכי ועוצם ידי, תיזהר. ואמרת בלבבך, כוכי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזכרת את השם אלוקיך. זה האנטית הזה של הפן תשכח, ישמר לך פן תשכח. אז הוא אומר, הביסוס הכלכלי יכול לגרום לך לגאוות הלב ולשכחך, ואני מזהיר אותך שתזכור את השם, גם כשתצליח. וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה, והוא שוב חוזר. לשבועה שהוא נשבע לאבות. הוא לא רק נשבע לאבות לתת לזרעם את הארץ, אלא גם לקיים אותם בארץ. איך הוא עושה את זה? על ידי שהוא נותן כוח לנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, להצלחה במישור הפיזי. אבל אל תייחס את ההצלחה הזאת לכוחך ועוצם ידך, אלא תזכור שהשם הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. ועכשיו באה הזרה מאוד חדה. והיה, אומר משה, אם שכוח תשכח את השם אלוקיך. וכבר הסברנו, מה זה נקרא לשכוח? להגיד, אני לא צריך להישמע אליו, הוא היה טוב במדבר, כשהייתי צריך את הניסים, עכשיו אני מסתדר לבד בלעדיו. כן? והיה אם שכוח תשכח את השם אלוקיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים ועבדתם והשתחווית עליהם. העידותי בכם היום, אומר משה בן אדם, אני מעיד בכם, אני אומר לכם את זה מראש. בעדות, ואחרי זה יש את האזינו השמיים והדבר, הוא מעיד והעיד הבם את השמיים ואת הארץ. העידותי בכם היום כי עבוד טוב דון. כגויים אשר השם מעביד מפניכם כן טוב דון. טוב דון הכוונה היא מעל הארץ. כמו שכתוב, עכשיו אנחנו אומרים את זה גם בקריאת שמע, בוועיה עם שמוע. הישמרו לכם פניפי תלבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. אז זה הכוונה. טוב דון זה לא עיבוד טוטאלי. אלא אתם תפסידו את הארץ. כי אבות עובדון כגויים אשר השם מעביד מפניכם ומסלק אותם מן הארץ, כן תובדון עקב לא תשמעון בכל השם אלוקיך. אנחנו מבינים את החרדה של משה רבנו, הרועה הנאמן שממש רוצה שיהיה לנו טוב, והוא יודע איפה יכולים להיות בורות פוטנציאליים של אפשרויות נפילה, והוא מזהיר מפני זה. שוב, מה יוצא לנו מכל הדבר הזה? שארץ ישראל, וזה, וזה, וזה כתוב במקומות אחרים בתורה באופן מפורש, בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו וישבתם בארץ לבטח וכולי, ונתתי שלום בארץ, ואם לא, אז, והשמעות יעני את הארץ, ושמעו על אויביכם היושבים בה, ואתכם הזרי בגויים, זה כתוב במקומות רבים בתורה. בפרשת כי תבוא, ובפרשת בחוקותיי, ובפרשת קריאת שמאי, שמרו לכם פניפתה לבבכם, וסול... ועבדתם מעל הארץ הטובה. מה זה אומר? משה רבנו אומר לנו מההתחלה. לא בצדקתך אתה יורש את הארץ. מצד עצמך אתה קשה עורף. הוכחת הוכחת בארבעים השנה שהייתי איתכם במדבר שאתם קשה עורף. ולכן אתם מצד עצמכם לא ראויים, אלמלא שני דברים. השבועה שהוא נשבע לאבות, לאברהם, יצחק ויעקב, ורשעת הגויים שצריך לעשות איתם חשבון ולסלק אותם, להשמיד אותם. אבל אחרי שתיכנסו לארץ, זה לא נגמר. והשבועה של הקדוש ברוך הוא... הבטיח לעבוד, זה לתת לזרעם את הארץ, אבל רק אם זרעם יהיו ראויים. מה זה ראויים? שהם ישמרו את המצוות בארץ. יישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי אם תשכח, זה כתוב כאן, מאוד ברור, אם תשכח את השם ולא תעשה את המצוות, ותלך אחרי כוחות אחרים, אלוהים אחרים, לכן בין היתר הוא אומר, תשמידו את כל התרבות של עמי הארץ, עמי כנען, כדי שלא יהיה הדבר לכם למוקש, כמו שזה כתוב במקומות שונים בתורה. אם תשכח את השם, ובמקום להיות נאמן לתורה שהוא נתן לך בסיני, אתה תלך אחרי כוחות אחרים ותתבטל כלפיהם ועבדתם והשתחווית להם, אז כשם שאני מעביד את הגויים מן הארץ, את עמיקנן עכשיו מן הארץ, אני אעשה את זה לכם עקב לא תשמון בכל השם אלוהיכם. אוקיי, החששת של משה היו מוצדקים. משה באמת, לא נכנס לארץ. עם ישראל נכנס לארץ. כתוב בספר יהושע שהם לא השמידו את כל יושבי הארץ. והם לא השמידו את כל העבודה זרה. וזה באמת השפיע עליהם. והם הלכו אחרי אלוהי הגויים, אחרי הבעל והעשירה וכל העבודה זרה של מואב ועמון וכל האחרים. ובתקופת בית ראשון, ממלכת ישראל שהתפלגה מממלכת יהודה, ממלכי יהודה, מירושלים, הקים ירובעם את העגלים בבית אל ובדן, ולאורך כל 240 השנה של קיומה של ממלכת ישראל, כל המלכים שם היו עובדי עבודה זרה, היו מלכים רשעים, שהכתירו את ישראל, ואז באה גלות עשרת השבטים, ועם ישראל, רובו של עם ישראל, איבד את מקומו בארץ ישראל. ביהודה, היו בסוף ימי הבית הראשון מלכים רשעים, שגם כן הובילו את העם לעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ונחרב הבית הראשון. והייתה הזדמנות נוספת בבית שני, אבל אז הייתה תופעת ההתייבנות לאורך חלק גדול מתקוף, מהחלק הראשון שלי מבית ראשון, בית שני, סליחה. ואחר כך היו כל הכתות של האיסיים והכותים וכל אלה שאדומים, וחרב הבית השני גם, ואיבדנו עוד פעם את הארץ. מה כל זה אומר? ארץ ישראל לא שייכת לנו. ארץ ישראל ניתנה לנו על תנאי. ובואו נראה עוד כמה מקורות. יצא לי להראות אותם בשיעורים אחרים, אבל תמיד חשוב לחזור על זה, כי זה דבר בסיסי ביותר בהשקפת היהודי בכל הדורות, ובעיקר בדור שלנו, על מה באמת הקשר שלנו לארץ ישראל. אז בואו נראה. בואו נראה את הפסוק הראשון בתורה, כי שמה נמצא הכל. ספר בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. איך פה זה כתוב? בואו תראו. התורה נקראת תורה, כי כל עניינה, מה פירוש המילה תורה? הוראות. הוראות. עיקר לכאורה עניינה של התורה, זה לתת לנו הוראות. דהיינו, המצוות. יש לנו מצוות עשה, ומצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה זה מה לא לעשות, מצוות עשה זה מה כן לעשות. יש בתורה את כל המצוות. 613 מצוות, 365 מצוות לא תעשה, ו-248 מצוות עשה. העניין הוא שכל התורה נקראת תורה, והמצוות הן באמת נמצאות בתורה, אבל הן מפוזרות בין קטעי סיפורת. יש בתורה דברים שהם לא מצוות, אלא תיאור של דברים שקרו בעולם. ולמעשה התורה מתחילה לא במצוות, אלא בתיאור, תיאור הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, וארץ הייתה תוהו ובוהו וכולי. וכל הפרק הראשון, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ששת ימי בראשית, ששת ימי המעשה, שבהם הקדוש ברוך הוא עושה סדר בתוהו ובוהו הראשוני, שנברא ביום הראשון, וארץ הייתה תוהו ובוהו זה ביום הראשון. ואז באו ששת ימי בראשית ועשו סדר בתוהו ובוהו. ואחר כך מתואר בפירוט יותר בפרק ב' וג', בריאת אדם הראשון, וחווה, וגן עדן. ואז בא ציווי לאדם, עוד לא לעם ישראל, כי התורה נקראת תורה בגללנו, לא בגלל אדם הראשון. מכירים את הפסוק. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, התורה ניתנה לבני ישראל. אבל היה כבר ציווי ראשוני אצל אדם הראשון, ואדם לא שמע לציווי, וכתוצאה מזאת, הוא גורש מגן עדן, ועשרת הדורות שאחריו המשיכו בדרכו, וגם עשרת הדורות שאחר כך. עשרה דורות מאדם ועד נוח וכולם היו מכעיסים והולכים. עשרה דורות מנוח ועד אברהם, וכולם היו מכעיסים והולכים. ואז אחרי עשרת הדורות הראשונים בא המבול וקילה את כל החי. נשארו נוח ובניו, ואלה שהיו איתו בתיבה, ומתחילים מחדש, אבל שוב לא לומדים כלום. ואז בונים את מגדל בבל כדי למרוד בקדוש ברוך הוא, ובאותו דור היה אברהם אבינו. ושם התחיל משהו. אבל התורה ניתנה לנו בסיני. ולכן נשאלת השאלה. אם חמישה חומשי תורה נקראים תורה, אז מה שהיה צריך להיות בתורה זה רשימת הוראות. תורה זה הוראות. למה התורה מתחילה עם סיפור הבריאה? כאילו, מה זה קשור? זה חשוב, זה יפה, זה פרטים חשובים, מדויקים ונכונים של כיצד המציאות נבראה. אבל לכאורה זה צריך להיות ספר בפני עצמו, זה לא צריך להיות חלק מהתורה. יש ספר חוקים, שזה התורה, ויש ספר היסטוריה שמתאר מה היה. הכל נקרא תורה, והשאלה למה? כאילו, למה התיאור של מה שקרה בבריאת העולם, מה שקרה לנוח, התיבה, מה שקרה לאברהם, יצחק ויעקב, איפה זה נקרא תורה? זה הרקע. למדרש שרש"י מביא על הפסוק הזה, בראשית ברא אלוקים תשמיים, כאמור, את השמיים ואת הארץ. כאמור, הראיתי את הרש"י הזה הרבה פעמים, במהלך השנתיים שלוש האחרונות, ובכל השיעורים, אבל חשוב לראות את זה שוב, בואו נראה. אומר רש"י, על המילה, בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמר רבי יצחק, רש"י מצטט את רבי יצחק מהמדרש. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם. שהיא מצווה ראשונה שנצטוו בה ישראל. כאמור, התורה ניתנה לעם ישראל. מהי המצווה הראשונה שקיבלנו כעם ישראל? מעניין. המצווה הראשונה שקיבלנו זה לא אנוכי השם אלוקיך, זה היה במעמד הר סיני. אבל עוד לפני זה, כשהיינו במצרים, הקדוש ברוך הוא מודיע למשה רבנו בראש חודש ניסן, שבועיים לפני יציאת מצרים, שהוא הולך להוציא אותנו ממצרים. והוא כבר אז מצווה אותו את המצווה הראשונה. ומהי המצווה הראשונה? החודש הזה לכם ראש חודשים וראשון הוא לכם לחודשי השנה. את המצווה הזאת, היא המצווה הראשונה שנצטוו ישראל כעם ישראל עוד לפני שהם יוצאים ממצרים. בראש חודש ניסן, החודש הזה, זאת אומרת, הוא מראה לו את מולד הלבנה והוא אומר לו, כזה ראה וקדש, זאת המצווה הראשונה, החודש הזה לכם. אז שואל המדרש, התורה הייתה צריכה להתחיל כאן. אם התורה היא תורה, דהיינו, מלשון הוראות, אז היה צריך להתחיל מהמצווה הראשונה שנצטברו ישראל. מה זאת המצווה הזאת? החודש הזה לכם. איפה מופיעה המצווה הזאת? בספר שמות, בפרשת בו. אז מה כל מה שלפני זה? כל ספר בראשית, ותחילת ספר שמות, פרשת שמות, וערה, עד בו, כולל, עד החודש הזה לכם, התורה הייתה צריכה לדלג על כל זה. ולכתוב את כל זה בספר בפני עצמו, כי מה זה קשור לתורה? תורה זה הוראות, אז התורה הייתה צריכה להתחיל בחודש הזה לכם. זה מה ששואל המדרש, שימו לב, שימו לב לתשובה. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה הראשונה שנצטוו בישראל. ומה הטעם פתח בבראשית? מדוע התורה מתחילה בפרשת הבריאה? הנה התשובה. משום. והמדרש מצטט פה, רש"י מביא את המדרש הזה, שמצטט פסוק בספר תהילים, פרק קי"א. משום כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. כוח מעשיו, מעשיו זה מעשה הבריאה, ששת ימי המעשה. הכוח האולטימטיבי של הקדוש ברוך הוא, הוא עצם בריאת הבריאה. הוצאתה של המציאות מן העין המוחלט. זאת יכולת, יכולת מדהימה שישנה רק לקדוש ברוך הוא. בזה מתבטא כוח מעשיו. עכשיו, הוא מגלה את זה לעמו. כוח מעשיו הגיד לעמו. כוח מעשיו זה פרשת הבריאה. למה? למה הוא מגיד לעמו את, את העובדה שהוא ברא את העולם? כדי לתת להם נחלת גויים, זה פסוק בתהילים, כדי לתת להם נחלת גויים, מה, זה, מה זאת אומרת לתת להם נחלת גויים? עם ישראל, לעמו עם ישראל, קיבל את ארץ הגויים, איזה ארץ הגויים? ארץ כנען, של שבעת עממי כנען, אז כדי לתת להם את ארץ שבעה עממים, שבעת עממי כנען, לכן הוא גילה להם את כוח מעשיו, ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה פשר הדבר? בואו נראה. לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם שהיא מצווה ראשונה שנצטברו בו ישראל. ומה פעם פתח בבראשית? משום כוח מעשיו יגיד לעמוד לה, לתת להם נחלת גויים. שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, ליסטים זה שודדים, המקום שבו אתם טוענים שהוא המקום שלכם, המולדת שלכם, הוא לא המולדת שלכם, אתם הגעתם, בתקופת יהושע בן נון חציתם את הירדן, רצחתם, הרגתם, השמדתם, עשיתם ג'נוסייד, רצח עם של עמי כנען הקדומים, ולקחתם את המקום הזה, ומאז אתם טוענים שזה שלכם? אתם ליסטים. מי יטען את זה? אומות העולם. שימו לב, לא עמי כנען, כי הם נכחדו, אנחנו השמדנו אותם, אבל יבואו אומות העולם במקומם ויגידו, אתם שודדים, זה לא שלכם. שאם יאמרו מות העולם לישראל, יסתים אתם שכבשתם ארצות שבעה גויים. הם אומרים להם. עם ישראל אומר להם, לגויים. לא נכון, זה לא שלהם. זה לא היה שלהם, של שבעת עממי כנען. כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא. הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. מה כתוב כאן? כוח מעשיו יגיד לעמו, כוח מעשיו, זה שהוא ברא את הבריאה. את כל הבריאה, את כל היוניברס. ולכן, זה שלא. הוא בעל הבית. הוא ברא את כל המציאות. הוא ברא את העולם וברא את בני האדם. ומשום כך, שום אדם, לא בודד ולא קבוצה ולא עם, לא יכולים לטעון לבעלות על שום... חלק באדמת העולם, בשטח של הבריאה. כי זה לא שלהם, זה שלו. הוא ברא. עכשיו, נכון שהוא ברא את זה וברא בני אדם, ובני אדם האלה צריכים להיות באיזשהו מקום, אבל הוא מחליט איזה קבוצה תהיה איפה, מתי, באיזה תנאי ולכמה זמן. וזה מה שכתוב כאן. לכן הקדוש ברוך הוא פתח את התורה בבריאת העולם, להראות שהוא בעל הבית, כוח מעשיו, יגיד לעמו, כדי לתת להם נחלת גויים, ולא אומות, ואומות העולם אין להם מקום לטענה, אתם שודדים, אתם לקחתם, משהו שלא שלכם. כי הקדוש ברוך הוא אמר, הבטיח לאברהם, שהוא ייתן לו את הארץ, וזה שלו, זכותו, לתת למי שהוא רוצה. אז זה מה שכתוב כאן. כל הארץ של הקדוש ברוך הוא הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו. זה חשוב גם להווה. יש כביכול שיקול דעת אלוקי. ברמה של משל זה נקרא אשר ישר בעיניו. ישר הכוונה היא צודק, נכון, בעיניו. והוא ראה לנכון, ראה לנכון, ישר בעיניו, הוא ראה לנכון לתת להם, לעמק כנען, את הארץ לפני שהוא נתן לנו אותה. אבל אחר כך היה ישר בעיניו, זה נקרא רצונו, ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. מה שצריך זה לנסות להבין מה פירוש שזה ישר בעיניו. כי גם את זה הוא מגלה לנו בתורה. הוא מגלה לנו בתורה איך ההשגחה פועלת. עכשיו עובדתית, הוא נתן לבני כנען את ארץ ישראל. כי היה זמן ש... ישר היה בעיניו, ברצונו היה לתת אותה להם, את ארץ ישראל, ארץ כנען. ולאחר מכן, ברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. וזאת הטענה היחידה שאנחנו יכולים לומר להגנתנו, מדוע כבשנו את ארץ כנען מידי עמי כנען. אבל אתם יודעים מה? ההיסטוריה חוזרת. אומות העולם לאורך זמן, האשימו אותנו שכבשנו את הארץ, גזלנו אותה בליסטות, בליסטים, מעמקנאן. אבל איפה עמקנאן? כבר שכחו אותם אומות העולם, נכון? זו היסטוריה רחוקה. אבל הטענה נשארה בעינה. עכשיו שוב, יש טענה כלפינו, כמו שהזכרתי בתחילת הדברים. הארץ לא שייכת לכם. אתם באתם וכבשתם אותה. לפני מאה שנה, בהקמת המדינה, אתם כבשתם את המקום הזה מידי... האוכלוסייה שהייתה בפלסטינה לפני זה, הפלסטינאים, כבשתם את זה, זה כיבוש ברוטלי. מגיע להם זכויות, יש להם, כלומר, המוסלמים טוענים שהכל שלהם, הנוצרים ויתר אומות העולם אומרים חצי חצי, אבל בהחלט לטענתם של רוב אומות העולם, מגיע להם חלק ונחלה במקום הזה, בארץ ישראל. מה אנחנו יכולים להגיד את זה? עכשיו בואו נבין, בואו נבין את הטרגדיה. למה אומות העולם טוענים טענות? גם אז, על זה היה של עמק נען ולקחתם את זה מהם, וגם היום, זה היה של הפלסטינאים ולקחתם את זה, לפחות תיתנו להם חלק בזה. למה הם טוענים את זה? למה אומות העולם טוענות ככה? מתוך כפירה. הם כופרים בקיומו של בורא עולם. והנחת העבודה היא שכל קבוצה של אנשים שהתיישבה בשטח מסוים, יש לה טענת בעלות עליו. כך לפחות התפיסה של הנוצרים האתאיסטים, שהם בעלי הבית בעולם, הם, הם קובעים, האו"ם. וכולי. מה אנחנו אומרים להם? שקר, יש בורא, יש בעל הבית. ולכן, רק הוא יקבע, לא האו"ם ולא אף אחד אחר יקבע למי שייך מה, מבחינת חלוקת האדמה בעולם. בכל העולם. אבל שימו לב שמבין כל העולם, מה שמעניין את כל העולם, זה, זה חלקת האדמה הקטנה הזאת, ארץ ישראל. זה מה שאנחנו אומרים להם, זה שלא. ברצונו נתנה להם. וכאן יש מקום לשאול. האם אנחנו יכולים להבין למה הקדוש ברוך הוא רצה לתת להם את זה? אז, לפני, ש... לפני... לפני כיבוש הארץ על ידי יושר בן יום. ברצונו נתנה להם. ממה נבע הרצון הזה? אז כן, בואו נלמד פה כמה דברים מאוד מעניינים. הכל כתוב, רק לא תמיד כולם מחברים את הקצוות. בואו תראו, אברהם אבינו נולד בארם נהריים, אור כסדים, לא בארץ ישראל. ובתחילת פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך, ממולדך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. הוא מפנה אותו למקום הזה, אני אראה לך את הארץ. אברהם מגיע לארץ, ואז הקדוש ברוך הוא כשהוא כבר נמצא בארץ אומר לו לזרעך נתתי את הארץ הזאת. קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה כי לך אתננה. בזמן שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו את זה, לאברהם יש תושבים בארץ, הכנענים. נכון, אברהם בעצמו נאלץ לקנות חלקת שדה כדי לקבור את שרה מבני חטא שהם חלק מעמי כנען. יש תושבים בארץ. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני, אני נותן לך את הארץ הזאת. בואו תראו דבר מאוד מעניין. שכתוב בפרשת לך לך, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך אל הארץ, עוד לפני שהוא מבטיח לו, לך לך אל הארץ אשר הרקע ואברהם מגיע לארץ. כשהוא מגיע לארץ, הוא מגיע מצפון, והוא מגיע לאלון מורה, לשכם, לאזור שכם, לאזור אלון מורה. בואו תראו פסוק. ויעבור אברהם בארץ, תחילת פרשת לך לך, פרק י"ב פסוק ו. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אילון מורה, והכנעני אז בארץ. אז תורה מדגישה את זה. שהארץ לא הייתה שוממה, היה יישוב בארץ, מי ישב שם? הכנעני. אבל כתוב את המילה אז. הדגשתי את זה כאן, כמו שאתם רואים. מה זה והכנעני אז בארץ? אומר המדרש, רש"י מצטט את זה וזה דבר מדהים, תראו. והכנעני אז בארץ, מה זה אז? היה הכנעני הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, שבחלקו של שם נפלה כשחילק נוח את הארץ לבניו. וואו, אז מה כתוב כאן? עשרה דורות מאדם ועד נוח, ואז כל האנושות הושמדה. חוץ מנוח ושלושת בניו, שהם חם ויפת, שהיו איתו בתיבה. נוח היה איש צדיק, נכון כמו שכתוב? נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו את אלוהים מתהלך נוח, והקדוש ברוך הוא אומר לו, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, ולכן הוא מציל אותו בזמן המבול, אותו ואת שלושת ילדיו. נוח יוצא מן התיבה אחרי המבול, וכתוב כאן שהוא מחלק את הארץ, את העולם, בין שלושת ילדיו, שם חם ויפת. אומר המדרש, שכשנוח חילק את הארץ לילדיו, ארץ ישראל נפלה בחלקו של שם. שם. כנען הוא מזרעו של חם. וזרעו של חם קיבלו את אזור אפריקה, נכון? לחם היו ארבעה ילדים ובני חם, כוש ומצרים ופוט וכנען. כוש ופוט, המקראים, זה עמים שנמצאים באפריקה, הכושים. מצרים נמצאת באפריקה. מה החריג היחיד? כנען הוא הבן הצעיר. של חם, ובני חם, כוש ומצרים ופוט וכנען. מה עושה כנען? כנען מטפס צפונה מאפריקה, ומגיע לארץ כנען וכובש אותה. הוא כובש אותה מזרעו של שם, כי למעשה היא נפלה בחלקו של שם. עכשיו תראו את המדרש, המדרש מוכיח את זה, בואו נראה את רש"י עד הסוף. והכנעני אז בארץ, היה הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, שבחלקו של שם נפלה. ארץ ישראל, כשחילק נוח את הארץ לבניו, שנאמר, הוא מלכי צדק מלך שלם. מי זה מלכי צדק מלך שלם? שלם זו ירושלים, מי זה מלכי צדק? שם בן נוח. אם כן, בתקופת אברהם אבינו, היה יש... מקום בירושלים שנקרא שלם, שלימים זה יהיה ירושלים, והיה לה מלך, והמלך הזה היה שם בן נוח. הוא מלכי צדק מלך שלם, ואנחנו פוגשים אותו, בפרק י"ד, במלחמת ארבעת המלכים כנגד החמישה, כשאברהם חוזר אחרי שהוא כובש את הארבעה או משמיד את הארבעה שכבשו את החמישה, כתוב שיוצא לקראתו מלך סדום וגם מלכי צדק מלך שלם. מי זה מלכי צדק מלך שלם? שם בנוח. שאברהם אגב היה עשירי לנוח דרך שם, זאת אומרת זה היה הסבא רבא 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 רב שלו, שם. והוא ישב בירושלים בשלם. אומר המדרש שלמעשה כל ארץ כנען כל ארץ ישראל נפלה בחלקו של שם, אלא שכנען היה הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, ולכן כתוב והכנעני אז בארץ. אז. הוא לא היה צריך להיות בארץ. הוא כבש את הארץ מזרעו של שם. נראה ברצף. והכנעני אז בארץ, היה הולך כנען וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, שבחלקו של שם נפלה, כשחילק נוח את הארץ לבניו. שנאמר, ומלכי צדק מלך שלם. לפיכך, ויאמר אל אברהם, לזרעך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לזרעך נתתי את הארץ, את הארץ הזאת. שימו לב למילים הבאות, עתיד אני להחזירה לבניך שהם מזרעו של שם. זאת אומרת, שכשאנחנו קוראים את הרש"י הראשון שאומר שמה, ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו, אז אתה נטלה מהם ונטלה לנו, כתוב פה, אני עתיד להחזיר על לבניך שהם מזרעו של שם. כלומר, הארץ לא הייתה שייכת לכננים מתחילה, אלא מה? שהוא הלך וכבש את הארץ מזרעו של שם. והקדוש ברוך הוא אפשר את זה, וזה נקרא ברצונו נתנה להם. הוא אפשר להם לכבוש את הארץ מזרעו של שם. ואז הוא אומר לאברהם בברית בין הבתרים, יבוא יום, והם לא יותר ראויים להיות כאן, לא שלם עוון האמורי עד הנה, אבל כשישלם עוון האמורי, אז אני אשמיד אותם, ואני אחזיר את הארץ לבעלי האמיתיים, הנכונים. שם צאצאיך, שהרי אתה ועם ישראל מזרעו של שם. וואו, אז זה חידוש מעניין. זה חידוש מאוד מעניין. שאלה היו פני הדברים. זה לא שכבשנו את זה מעמק נעל. הם היו הכובשים. הם כבשו את זה מאיתנו. מאיתנו, הכוונה, מזרעו של שם. הקב"ה הוא אפשר, ולא רק שהוא אפשר, כתוב ברצונו נתנה להם. ואת הנקודה הזאת צריך להבין. למה היה רצון אלוקי לא למנוע מבני כנען לכבוש את הארץ מזרעו של שם. למה היה כזה רצון? אז ניגע בזה עוד מעט. וואו, הזמן מתקדם. אני רוצה להראות לכם את הרמב"ן על המילה בראשית. ראינו את רש"י, שמביא את רבי יצחק ואת המדרש. בואו נראה עכשיו את דבריו של הרמב"ן. הוא מביא את אותו מדרש, אבל הוא מוסיף כמה דברים מאוד מאוד חשובים. אומר הרמב"ן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ונתן רבי יצחק טעם לזה, זה רבי יצחק שבמדרש, שרש"י מביא אותו גם, אז הנה הרמב"ן מצטט אותו גם, או מצטט מדבריו, ונתן רבי יצחק טעם לזה. כי התחילה התורה מבראשית ברא אלוהים, וסיפור כל עניין היצירה עד בריאת האדם, ושהמשילו, הקדוש ברוך הוא, את האדם, את האדם הראשון, במעשה ידיו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת הים, כל שתה תחת רגליו, כמו שכתוב בתאימים, וכל, את כל הבריאה, שט תחת רגליו של אדם הראשון. וגן עדן, שהוא מבחר המקומות הנבראים בעולם הזה, נעשה מכון לשבטו. נכון? הקדוש ברוך הוא נתן גן בעדן, ויקח השם הולכים את האדם, ויניחהו בגן עדן. זה נקרא שהוא שם אותו מכון לשבטו של אדם הראשון. ככה היה בהתחלה. עד שגירש אותו חטאו משם. הקדוש ברוך הוא שם את אדם הראשון בגן עדן, אבל הוא הפסיד את גן עדן בגלל חטאו. החטא יכול לגרום לאיבוד המקום. לא יכול, עובדה, זה מה שקרה. ויגרש את האדם, הוא מגרש אותו מגן עדן. עד שגרש אותו חטאו משם. ואנשי דור המבול, עשרה דורות אחרי אדם הראשון, השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אנשי דור המבול בחטאם גורשו מן העולם כולו. כלומר, הושמדו. מה זה אומר? המשנה במסכת אבות אומרת, אין לך דבר שאין לו מקום. כל דבר כדי להתקיים דבר פיזי בבריאה, צריך מקום שיכיל אותו. מרחב, ספייס, חלל. אין לך דבר שאין לו מקום. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא נתן לו מקום. אתה יודע איפה אתה צריך להיות? אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, בגן עדן, זה המקום שלך. אבל כשהאדם חטא, הוא הפסיד את המקום, הסברנו את זה בעבר, הרבה פעמים, שהחטא, המילה חטא בעברית זה מלשון פספוס, החטאה, נכון, יש קליאה למטרה, יש אפשרות להחטיא. להחטיא זה לשים את החטא שלא במקום שלו. ולכן, חטא מחייב גלות. כי ברגע שהאדם חוטא, דהיינו, הוא שם את הדברים שלא במקום הנכון שלהם, הוא מאבד את המקום שלו. לכן תמיד חטא מחייב גלות. אז זה מה שאומר פה הרמב"ן, שמקומו של האדם היה בגן עדן, אבל בחטאו, גירש אותו חטאו משם. ואותו דבר קרה עשרה דורות אחר כך לכל צאצאיו של אדם. עשרה דורות מאדם ועד נוח. ובסוף הם הגיעו לשיא ההשחתה, השחית כל בשר את דרכו על הארץ, אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, והנני משחיתם את הארץ. אומר פה הרמב"ן, שהם למעשה איבדו את מקומם, איבדו את זכות הקיום שלהם בכלל במציאות ולכן הם גורשו והושמדו. אבל בשני המקרים מדובר על גירוש שבא בעקבות חטא. ממשיך הרמב"ן את הסקירה הזאת, תראו עוד מעט לאן הוא מגיע. <coughs> גן עדן, הוא מבחר המקומות, נעשה מכון לשבטו של האדם עד שגירש אותו חטאו משם, ואנשי דור המבול בחטעם גורשו מן העולם כולו. והצדיק בהם לבד, שזה נוח, נמלט הוא ובניו, שם חם ויפד, בתיבה. ומה קרה בדורות הבאים? עשרה דורות מנוח ועד אברהם, כבר אנחנו מדברים על הצאצאים של נוח. וזעם, חטעם גרם להם להפיצם במקומות ולזרותם בארצות. שוב, לא הייתה פה השמדה, אבל היה פה גירוש. הם רצו לבנות עיר במקום ספציפי מסוים שם בבבל. והקדוש ברוך הוא גירש אותם מהמקום הזה, ופיזר אותם בכל העולם. שוב אנחנו רואים את אותו עיקרון, שחטא מחייב עיבוד המקום. וזרעם של שם חם ויפת, חטאם גרם להם להפיצם במקומות ולזרעותם בארצות, ותפסו להם המקומות למשפחותיהם בגוייהם, זה לשון הרמב"ן, כפי שנזדמן להם. מה, לאן הרמב"ן הולך עם כל הדבר הזה? שהוא מתחיל מהאדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן בגלל חטאו, ואחרי זה את דור המבול שגורשו מפ... מעל פני האדמה בגלל חטאם, ואחרי זה את דור המבול, דור הפלגה, שהקדוש ברוך הוא פיזר אותם ואיבדו את מקומם. יש פה עיקרון. מהו העיקרון? שימו לב. אם כן ראוי, המשך דבריו של הרמב"ן, אם כן ראוי הוא, כאשר יוסיף הגוי לחטוא, גוי הכוונה היא אומה, כל אומה שתחטא, שיאבד מקומו ויבוא גוי אחר לרשת את ארצו. כי כן הוא משפט האלוהים בארץ מעולם. עכשיו הוא אומר, אתה מבין למה עשיתי לך את הסקירה הזאת? להראות את העיקרון הזה, שאם אומה מתנהגת בצורה לא ראויה, חוטאת, היא מאבדת את מקומה. ויבוא גוי אחר לרשת את ארצו. כי כן הוא משפט האלוהים בארץ מעולם. ועכשיו הוא מגיע לעם ישראל ולארץ ישראל. ולעמק נען הקדומים, שהציווי בתורה הוא להכחיד אותם. וכל שכן, אם המסופר בכתוב, כי כנען מקולל ונמכר לעבד עולם, ואינו ראוי שיירש מקומות היישוב, שזה מבחר מקומות היישוב. למה זה מבחר מקומות היישוב, ארץ ישראל? כי בחר השם בציון, ניבא למושב לו. זה מקום השכינה. עכשיו, מה שקורה זה שכנען הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, והקדוש ברוך הוא מאפשר את זה. אבל, ונסביר עוד רגע, עוד רגע למה. אבל כשהם את הש, אה, ה, אה, ה, אה, הקדישו את השאה, את השאה, כמו שאמרתי, הקדימון היה בתקופת אברהם אבינו אצל סדום ועמורה. הם הקדישו את השאה, ולכן הקדוש ברוך הוא הכחיד אותם אז. עמי כנען עוד לא שלם עוון האמורי, ובאמת, הושלם עוונם בזמן סיום 40 שנה במדבר והכניסה לארץ, ואז הם הוכחדו. נראה שוב את הדברים. וכל שכן, אם המסופר בה כתוב, כי ככנען מקולל ונמכר לעבד עולם, ואינו ראוי שירש מבחר מקומות היישוב, אבל יירשוה, לאן זה היה צריך ללכת? מי היה צריך לרשת את ארץ ישראל? אבל יירשוה עבדי השם זרע אוהבו, כעניין שכתוב בתהילים, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. זה פסוק בתהילים, תהילים ק"ה. הפסוקים האחרונים של תהילים ק"ה, אלה הם, שימו לב, ויתן להם ארצות גויים, פסוק מ"ד מ"ה, שני הפסוקים האחרונים של פרק ק"ה. ויתן להם, הקב"ה נותן לעם ישראל ארצות גויים, שזה ארצות שבעת עממי כנען, ועמל לאומים יירשו. למה? בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו, ינצורו הללויה. אז זוכרים שאמרנו שאנחנו רוצים להבין למה את הרצון האלוקים, מה זאת אומרת נתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם, ונתנה לנו. עכשיו אנחנו מבינים לפחות את הרצון לתת לנו. למה לתת לנו? כי אנחנו, בני אברהם, או הבו, וזה ניתן לנו בעבור, ישמרו חוקה ותורותיו ינצורו. עדיין לא ענינו על השאלה, למה הוא נתן להם את זה? זה דבר מאוד עמוק. למה ברצונו נתנה להם לעמק נען הקדומים, קודם לכן, לפני שהוא נתן לנו? למה הוא אפשר לזרעו של חם לכבוש את הארץ מזרעו של שם? אז זה דבר מאוד עמוק, ש... סודו ויסודו נמצא בתורת הקבלה ותורת הסוד. אני אומר את זה ממש ככה על קצה המזלג, ובהזדמנות נרחיב על זה, בלי נדר. חם הוא ארור, ארור כנען. כשכתוב שנוח אמר ארור כנען, אז הכוונה היא לכל זרעו של חם. למה הוא לא מקלל את חם בעצמו ורק את כנען? כי... כשנוח ושם וחם ויפת יצאו מן התיבה, הקדוש ברוך הוא בירך אותם. ולכן נוח לא יכול עכשיו לקחת אחד מן המבורכים ולקלל אותו, אז לכן הוא מקלל אותו באמצעות הבן הרביעי של אוקנען, אבל זה חל על כל עמי כנען, כי מה הייתה הקללה? ארור, עבד עבדים, ואנחנו רואים שכוש ומצרים, מצרים נקראת בית עבדים, הכוש ופוט, היו עבדים. היו עבדים לאורך ההיסטוריה. זאת אומרת, הקללה הזאת, הארור הזה חל על כל זרעו של חם. מי התקלל עוד לפניך? לפני זה בהיסטוריה, הנחש. ארור אתה מכל חיית השדה, הנחש הקדמוני, הנחש שפיתה את אדם וחווה לעבור על הציווי האלוקי. למה הוא התקלל? כי הוא גרם לאדם וחווה למרוד במלך. לכן הוא התקלל. לאדם כמובן הייתה בחירה לא לשמוע לנחש. הוא יכל לשמוע או לא לשמוע. זה שהוא בחר לשמוע, זה לא אומר שהוא לא יכל לבחור אחרת. אבל ברגע שהוא בחר, והקדוש ברוך הוא נתן לאדם את עניין הבחירה החופשית, זה כל עניינו של האדם, שהוא יצור אינטליגנטי, משכיל, שמסוגל לבחור, לבחירה יש גם אחריות. בחרת טוב, הקרדיט שלך. בחרת לא טוב, כשיכולת לבחור טוב, האחריות נופלת עליך. וכשאדם הראשון חטא ולא שמע לאלוקים, הוא גרם, וזה מושג מהקבלה, לנפילה של ניצוצות הקדושה שהיו בו, בנשמתו ובגופו, ליפול לתוך קליפות הטומאה. והקליפה מכסה. ומכיוון שכך היה, לכן, אף על פי שברמה העקרונית, ארץ ישראל, ירושלים, נפלה בחלקו של שם, ושם היה צדיק, הוא כהן לאל עליון. והוא היה מלך ירושלים, מלכי צדק מלך שלם. אבל בגלל האפקט של חטא הדם הראשון נוצר מצב שניצוצות הקדושה, דהיינו ירושלים, ארץ ישראל ושם, נכבשו על ידי הארור, כנען, הנחש הקדמוני. וזה למעשה סוד עניינה של העורלה גם כן. עורלה זה כיסוי. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, הוא ברא אותו בדמותו כצלמו, והוא היה ללא עורלה בזמן בריאתו. בזמן שהוא חטא, כתוב במדרש, שהוא משך בעורלתו. שמה נוצרה העורלה. עורלה זה כיסוי. כיסוי... זה מה שבקבלה נקרא הקליפה שאופפת את הקדושה. לכן, כשבא חם, כשבא כנען, בנו של חם, הארור, הנחש הקדמוני, והוא עכשיו משתלט על הקדושה, שזה ארץ ישראל, ירושלים, הקדוש ברוך הוא מאפשר לזה לקרות. זה נקרא ברצונו נתנה להם. למה היה רצון? אני אגיד לכם למה היה רצון. היה רצון שהקליפה תכסה את הקדושה, כדי שאחר כך הקדושה תבוא ותסלק את הקליפה. כי הרי הקדושה עכשיו נמצאת בשבי אצל הסית ראחה. אם הקדושה מתעוררת, ניצוצות הקדושה מתעוררים, והם זכאים להיכנס לארץ הקודש, יהיה באפשרותם לסלק את הקליפה. שהבחירה נתנה לה כוח, הבחירה השגויה נתנה לה כוח להשתלט. לכן היה רצון כזה, שקודם כל ישתלטו עליה עמק נעל, ואחר כך יבואו יבוא בני ישראל ויסלקו אותם. היה רצון כזה. אבל מכוח מה? מכוח הקדושה. מכוח בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. ונחזור לדברי הרמב״ן. אומר הרמב״ן, כל שכנימה המסופר בכתוב, כי כנען מקולל ונמכר לעבד עולם, ואינו ראוי שיירש מבחר ומקומות היישוב, אבל יירשוע, הוא לא ראוי לכך מתחילה, אבל יירשוע, עבדי השם זרעו עבו, וכעניין שנאמר וייתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. כן, זה הפסוק הזה. כלומר, ממשיך הרמב״ן, שגירש משם מורדיו, שזה עמק נען, והשכין בו עובדיו, עובדי השם, עם ישראל, שידעו, בני ישראל, כי בעבודתו ינחלוה. ואם יחטאו לו, למרות שהם בני אברהם, יצחק ויעקב, בגלל השבוע לאברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא נותן להם את הארץ. אבל אם הם יישארו בארץ או לא, זה תלוי בהם. זה לא תלוי באברהם, יצחק ויעקב, זה לא תלוי בשבועה. אין שבועה לאברהם, יצחק ויעקב שבכל מקרה עם ישראל יהיה בארץ ישראל. תינתן להם האפשרות להיות. וזה מה שהוא אומר כאן. כלומר, שגירש משם עורדיו, שזה המקנען הקדומים, והשכין בו עורדיו שידעו כי בעבודתו אינחלוה. ואם יחטאו לו, תקיא אותם הארץ, כאשר קה את הגוי אשר לפניהם. ממשיך הרמב"ן, ואשר יבאר הפירוש שכתבתי, מה שיוכיח את הבאור הזה שאני עכשיו נתתי פה, אומר הרמב"ן, הוא לשונה בבראשית רבה, הוא מצטט את המדרש, שאמרו השם בלשון הזה. והוא מביא פה את אותו מדרש שרש"י מביא, רק רש"י מביא אותו בשם רבי יצחק, והרמב"ן מביא אותו במדרש רבה בשם רבי יהושע דה-סכנין, בשם רבי לוי. רבי יהושע דה-סכנין בשם רבי לוי פתח, מביא את הפסוק בתהילים שראינו, כוח מעשיו יגיד לעמו. מה הטעם גילה להם הקדוש ברוך הוא לישראל, מה נברא ביום הראשון ומה נברא ביום השני, השני? מפני שבע אומות שלא יהיו מונים את ישראל. מונים, הכוונה היא כאילו, אה, מצערים אותם בטענה שנראית לכאורה בעלת משקל. הונאה זה לצער. שלא יהיו אומות העולם מונים את ישראל ואומרים להם, הלא אומה של בזיזות אתם. אתם בוזזים, אתם גנבים. וישראל משיבים להם, ואתם הלא היא בזוזה בידיכם. אתם מדברים, הרי עמק הם בעצמם באו וכבשו את הארץ. הלא, כפתורים היוצאים מכפתור השמידו וישבו תחתם. אז פתאום אתם באים אלינו בטענה הזאת, הרי אתם בעצמכם כולכם גנבים, כל אחד מכם השמיד עם אחר וישב במקומו. לכן מה הם אומרים להם, עם ישראל? העולם ומלואו של הקדוש ברוך הוא, כשרצה נתנו לכם. כשרצה, נטלו מכם ונתנה, ונתנו לנו. הדעוד הכתיב לתת להם נחלת גויים, כוח מעשיו הגיד לעמו, בשביל לתת להם נחלת גויים, הגיד להם את בראשית. מה למדנו בכל השיעור הזה, וזה נובע מהפרשה, לא בצדקתך אתה בא לרשת את הארץ. אז אני אגיד את זה הכי חד. ההרגשה שעליה דיברתי בתחילת השיעור, שארץ ישראל שייכת לנו, ככה מרגיש כל יהודי וכל ישראלי, היא לא נכונה. ארץ ישראל לא שייכת לנו. היא שייכת לו. הוא בראה. הוא נתנו לאשר ישר בעיניו. נתנה לאשר ישר בעיניו. ולמה ישר בעיניו? כי אנחנו בני אברהם אוהבו. והיא ניתנה לנו כדי בעבור ישמרו חוקיו. וההיסטוריה מוכיחה. נכנסנו לארץ, לא שמרנו את הציווי האלוקי, לא השמדנו את כל עמי כנען, השארנו את התרבות שלהם. כתוצאה מזה עם ישראל חטא ועבודה זרה, כתוצאה מזה גלו עשרת השבטים, כתוצאה מזה חרב בית ראשון, ואחרי זה חרב בית שני, כי יש פה תנאי. הארץ לא שייכת לנו, היא שייכת לנו אם בחוקותיי תלכו, ואם לא, היא לא. וזה, מי שמבין את מה שלמדנו פה היום, יכול להבין את כל הדברים הנוראים שאנחנו חווים היום. נכון? הרי הדבר הכי, הנורא, המטריד הזה, למה זה קורה לנו? סוף סוף חזרנו לארץ אחרי כל כך הרבה שנות נדודים וגלות וצרות ורדיפות. מתוך תקווה שיהיה לנו מקום משלנו, שאף אחד לא יטריד אותנו. והנה, מהרגע שהוכרזה המדינה, ועם ישראל טוען שזה המקום שלו, קמו עלינו מדינות ערב, האסלאם, ולמעשה כל העולם כולו שתומך. בכל המלחמות, עד הרגע הזה. עד הרגע הזה אני מתכוון הרגע הזה. עכשיו, עכשיו ישנם אנשים שחושבים איך להרוג יהודים מכיוון שהם גנבו להם את הארץ. מה זאת עשה אלוקים לנו? שוב, זה מתנגש עם ההרגשה, זה שלנו. למה לא נותנים לנו מנוחה? התשובה היא, זה לא שלנו. זה שלנו אם נשמור את מצוותיו, ויש על הדבר הזה קבלות, זה לא תיאוריה. משה רבנו אומר לנו את זה בפרשות השבוע ולאורך כל ספר דברים ולאורך כל התורה. יישמרו לכם פן יפתה לבבכם, ו... ועבדתם מעל הארץ, והשימות ינינה על... את הארץ ושמעו על האיביכם היושבים בה ואתכם עזרי בגויים, אם לא תשמעו. אז מה קורה עכשיו? באים יהודים לארץ ישראל, לא למדו שום דבר מההיסטוריה, ואומרים, זה שלנו, אבל אנחנו לא נחיה פה לפי התורה, אנחנו נחיה פה, נחיה פה לפי חוקי האג, לפי המתוקנות שבאומות העולם, ונחוקק פה חוקים נגד השם ותורתו. הוא החריב את סדום בגלל מעשה סדום, והם עושים מצעדי סדום בתל אביב, בחיפה ובירושלים. כאילו, מתריסים כנגדו. אם למדנו מה שלמדנו היום, אנחנו יכולים להבין. למה אין לנו חיים קלים בלשון המעטה? למה יש לנו צרות צרורות? למה אנחנו נמצאים בסכנת השמדה בארץ ישראל? כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו את זה, זוכרים את הפסוק? הוא אומר, אם תשכחו את השם, והיה כאשר עשיתי להם, להם, אעשה לכם. אני אשמיד אתכם. זה מאוד רציני. מאוד מאוד רציני. לא קל לשמוע את השיעור הזה, אבל זאת האמת, את האמת קשה לשמוע. השקר אבל יותר קשה מן האמת. זאת האמת. וזה דבר התורה, או השיעור שלמדנו היום, מפרשת השבוע, פרשת עקב. כדאי לחזור על השיעור הזה, yeah. יש בו הרבה מאוד מאוד דברים, הרבה דברים מאוד חשובים, מהותיים ביותר, שיסדרו לנו נכון את התובנה האם ארץ ישראל שייכת לנו ובאיזה תנאי? ואי אפשר להתחכם עם התנאים האלוקיים, אי אפשר, אין על זה פג תוקף. וכשנבין את הדבר ונחזור להשם, כל הבעיות ייעלמו והיו כלא כל היו, כמו שהוא הבטיח לנו. זה השיעור שלנו, תודה רבה לכם על ההקשבה. אני אחזור ואציין שמי שרוצה, אני מקבל פשוט פניות בעניין הזה. מי שירצה להיות שותף בעניין של הפצת לימוד התורה, הפצת התורה, כי צריך לדעת, השיעורים האלה ברוך השם מגיעים לאלפי אנשים, והרבה אנשים, ככה פתאום השיעור הזה נותן להם אפשרות לפקוח את העיניים. מי שרוצה להיות שותף בזכות של הדבר הזה, וירצה לתרום כדי שנוכל לעשות את זה אפילו ביתר שאת, כי זה עניין של אה, ובסייט, וכל מיני הוצאות נלוות לכל הדבר הזה, אז מי שירצה להיות שותף לעניין, אפשר לתרום דרך ה... פייפל, למי שנמצא מחוץ לארצות הברית, יש כאן גם ברקוד שאפשר לצלם אותו ולהיכנס לאתר שנותן אפשרות לתרום, זה מחוץ לארצות הברית. בתוך ארצות הברית, אני הייתי חושב שכדאי לא דרך פייפל אלא דרך זל, כי הפייפל לוקח עמלה מסוימת, הזל זה בתוך ארצות הברית, ונדמה לי גם קנדה, אפשר להעביר ללא עמלה, אז כל מה שנתרם נכנס, וזו כתובת הזל. השם של העמותה פה היא ג'יל פאונדיישן, Jewish Inspirational Learning, Foundation Trust, זה השם של העמותה, ואם תרצו להיות שותפים בעניין כל כך חשוב של אה, לימוד והפצת התורה, אז תרומתכם תהיה מבורכת. זה השיעור, תודה רבה לכם על ההקשבה.